ברוכים הבאים לכל האורחים לבת המצווה שלי, של טל. אז הסרטון הזה הוא בכלל הפתעה בשבילי, כי המשפחה שלי כזאת חמודה, אבל חיה בסרט, ואני כזאת מושלמת, שזה נפלא. ובאמת, אם לומר את האמת, הכי מתאים לי לרקוד ולשיר לכבוד בת המצווה, כי תמיד הייתי כוכבת. לך קורה, אתה יודע, הכל תלוי בך, מצב הרוח מסביבך, המציאות היא כמו המציאות בדמיונך. תחשוב טוב, תהיה טוב, תאמין לעצמך. תחשוב טוב, תהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. תחשוב טוב, תהיה טוב. אמא שלי מספרת שתמיד הייתי בחורה חיובית. הייתי מתלהבת מכל דבר. מה יש לאכול? פסטה? יש פסטה, הכי כיף. לאן נוסעים לטייל? לגן שעשועים? יש! אני אוהבת לטייל, אבל אגלה לכם בסוד, יש לי בעיה. אני שונאת דגים. אם יש דגים במעיין או בנחל, יהיה קשה לגרום לי להיכנס. בסוף אני מתגברת, אבל איכס. אם היו אומרים לי, כשהייתי קטנה, שזה מה שיצא לי ממני, הייתי מאמינה. כי תכלס, הייתי תינוקת חמודה, שהפכה להיות ילדה חמודה, שהפכה להיות נערה מושלמת. אז לכבוד הבית מצווה שלי, ההורים שלי, האחיות שלי, וגם אליה, רצו לברך אותי במלא ברכות.